טוב, שלום לכולם. עוד שאלה שקיבלתי, שאלה משנת 2013, מועד חורף, ווינטר, סמסטר חורף, ווינטר, מועד A, שאלה מספר 4. שאלה יפה, שאלה מאתגרת, אבל אני חושב ששאלה שסוגרת אתכם על התיאוריה ממש ממש טוב. אז מה יש לנו? יש לנו פה קליפה, אוקיי? אני מצייר קליפה כדורית. הנה הקליפה הכדורית שלנו, הנה המרכז שלה. וזו קליפה עבה, יש לה עובי, בסדר? אז הנה אני מצייר את העובי שלה, אוקיי? וזה החלל הפנימי שלה, שהוא ריק, בסדר? וכאן החלק החיצוני הזה הוא מלא. אני אעשה מלא בצבע ירוק, בסדר? קליפה ירוקה כזאת, מעולה. אז הנה קליפה ירוקה. ועכשיו, ידועים גם המידות הגיאומטריות, ידוע שזה R. נתונה קליפה כדורית מבודדת, עבה ברדיוס פנימי R. הנה R. ורדיוס חיצוני, 2R. בסדר? בחוץ. הקליפה כולה טעונה במטען Q. כל הקליפה הזאת יש לה מטען Q. סבבה. המפולג בצפיפות מטען אחידה. אני רושם. צפיפות מטען אחידה. חשוב מאוד. מהו הפוטנציאל החשמלי? הנה הפוטנציאל החשמלי. שואלים אותי מה פי? אוקיי, פוטנציאל החשמלי במרכז חלל הקליפה. אוקיי, פי 0. באמצע, מה הפוטנציאל? סימן שאלה, וולט. בסדר? אם נתון כי הפוטנציאל באינסוף, עוד נתון. פוטנציאל באינסוף כאן, פי אינסוף, אוקיי, מה הוא שווה? הוא 0. שווה 0 וולט. אוקיי, אז השאלה ברורה, יש פה פתרון. טוב, אז בואו נראה. אנחנו פותרים את זה. אז דבר ראשון שאני, נותנים לי מטען, נותנים לי נפח, ונותנים לי צפיפות מטען אחידה, זה כבר מריח כמו למצוא את רו. כדי לא להיות תלוי בכל הנתונים וכל הגיאומטריה, כל נפח שאני רוצה אני יודע. אבל אני רוצה שנלך צעד אחד אחורה וקודם נבין מה קורה פה. אם אני רואה פי אינסוף ופי אפס, זה בדרך כלל הולך לנוסחה של הפוטנציאל פי, לפי הגדרה הפוטנציאל, 0 פחות. פי אינסוף שווה מינוס אינטגרל של זה וזה. זה וזה, נכון? EDR, אוקיי? אז בינינו, מה אני מבין? אני רואה שזה הולך להיות 0, נכון? כי נתון. אני מבין שכל מה שאני צריך לעשות זה להבין איך השדה מתנהג. אוקיי? אפשר גם לסדר את זה. אז פי 0 שווה אינטגרל מ-0 עד אינסוף של השדה EDR. אז כל מה שאני צריך להבין, זה איך מתנהג השדה בעולם. זה יפתור לי את השאלה. וזה לוקח אותי ל... אם יש לי סימטריה, אני רואה פה סימטריה כדורית בבעיה, אז אני כבר מבין שאני הולך לכיוון של... זה כבר מריח כמו גאוס. אז מה אני יודע שגאוס? אני יודע שגאוס שווה לה אינטגרל, נכון? E, נכון? DA, על השטח, נכון? שווה למטען בפנים Q in חלקי אפסילון 0. אז מה אני מבין? אני רואה כבר שהבעיה שלי היא, אני ירדתי סקאלה, התחלתי מנושא פוטנציאל, ירדנו לנושא של גאוס, נכון? תרגול 3, בום, יורדים לנושא, סליחה, לא לגאוס, יורדים עכשיו לגאוס, ועכשיו יורדים לנושא עוד יותר פשוט שזה בעיית המטען, מה שאנו בתרגול 1. השאלה הזאת היא ממש יפה, כי כדי להבין איך לפתור אותה, אני צריך ללכת ממש אחורה בזמן של הקורס. אז אנחנו צריכים להתחיל מפה, אוקיי? נבין מי השדות, נציב את השדות, נגלה מי הפוטנציאל, בסדר? אז זה מעולה, זו אסטרטגיה. אז אתם רואים שכאן Q שלי המטען, אני לא רוצה את המטען הכולל של הקליפה, אני לא רוצה שהמטען שלי יהיה מוגבל באיזה שהם הגדרות מאוד ספציפיות, אני רוצה שיהיה לי חופש. אז אם אני רוצה חופש, אז אני רוצה למצוא את רו, צפיפות המטען. בזכות העובדה שאמרו לי שרו שלי הוא קבוע, זאת אומרת, אחידה, אני יכול להגיד את ההצהרה הבאה, אני יכול להגיד שרו שלי, בכל הקליפה, הוא Q, המטען הכולל, חלקי הנפח הכולל, כי הכל מפולג אחיד, אין הבדל. אז מה אני יודע? אז Q שלי נתון, אוקיי? והרו שלי זה, הנפח שלי בעצם, זה 4 פאי, רגע, כן, אז זה 4 פאי, משהו פה לא... אוקיי, הבנתי. אוקיי, הנפח שלי זה
4 פאי חלקי 3 זה נפח של כדור, אוקיי? אבל שימו לב שהגודל של הקליפה הזאת היא מורכבת משני כדורים שונים, אוקיי? הקליפה הזאת זה איזשהו כדור מאוד גדול בלי הכדור הפנימי. אתם רואים את זה? אז מה יש לי פה? אז יש לי כאן, אז יש לי פה 4 פאי, הכדור החיצוני הוא 2R בשלישית, נכון? פחות הכדור הקטן הפנימי, שזה 4 פאי חלקי 3 של R בשלישית. אוקיי? זה הנפח שיש לי, זה חלק טריקי בשאלה, להבין איך מחשבים נפח של קליפה, ראינו את זה כבר. אוקיי? אז מי שלא קלט את זה, זה הזמן להבין את זה. אז השלוש עולה למעלה, Q, 4 פאי למטה, ונשאר לי כאן במכנה 8R בשלישית, פחות 4 שלישית, נכון? אז אני מקבל פה 7R בשלישית, אז 3Q, 4 פאי, 4 פאי, 7R בשלישית. מצאתי את רו המפורסם, אוקיי? סבבה. עכשיו החלק הבא, אני רוצה שתסתכלו כאן. כמה חלקים יש בעולם שלי, אוקיי? כמה שדות יש בעולם שלי? כי אני צריך לפתור את הדבר הזה בסוף. או יותר נכון את הגאוס אני מנסה לפתור. אבל לפני שאני פתור את הגאוס אני מנסה להבין כמה שדות יש לי בעולם. אז יש את השדה של מה שקורה בפנים, נקרא לו E0, נכון? יש את השדה של מה שקורה בתוך הקליפה, שזה E1, והטוש הזה זיכרונו לברכה. אני אחליף אותו, תודה על שירותך. אוקיי? יש את זה, E0, יש את זה, E1, ויש את השדה בעולם שבחוץ, E2. בסדר? מסימטריה, אני יכול לראות ש-E0 שווה 0, נכון? אני רושם E0 שווה 0. איך אני רואה את זה? נגיד זה הכל חיובי, כולם מצביעים באותו כיוון, כולם מבטלים אחד את השני. נכון? מבחינה אינטואיציה? גם אם אני עושה גאוס, מסימטריה, אין לי בעיה להוציא את השדה החוצה, ואני רואה מה? שאין מטען בפנים. אז גם מגאוס אני רואה שזה 0, וגם מסימטריה אני יכול לראות שזה 0. E0 שווה 0, ומכאן קיבל את שמו. אני מיד ראיתי שהוא 0. עכשיו נשאר להבין מי זה E1 ומי זה E2. E2, בואו נראה איך זה חשב לפי הסדר. בואו נראה איך עשיתי זה. E2 ממש פשוט לחשב אותו. נכון. E2, למה הוא שווה? הוא שווה, בואו נשים אותו בתוך הגאוס. אינטגרל, אני עובר לטוש יותר קרים, נגיד הכחול. E2 זה זה שבחוץ, כן? E2 זה זה שבחוץ, למה הוא שווה? הוא נמצא בתוך אינטגרל דוט DA. עכשיו, שימו לב, איך החצים מצביעים על ה-DA? בצורה כזאת. יש פה ניצבות, נכון? קוסינוס 90 שווה 1, הדוט שהיה כאן התבטל וזה גדלים. אני יודע ש-E שלי קבוע, אני יכול להוציא אותו החוצה. שדה צריך להיות אותו דבר, נכון? כפונקציה של הרדיוס של R שווה אינטגרל על DA. עכשיו מי זה אינטגרל על DA? זה ה-DA'ים הקטנים שבונים לי את העיגול החיצוני, נכון? אז עכשיו זה, איזה שטח בחרתי? זה לא מדויק לשים את זה פה. בחרתי איזושהי מעטפת כזאת שעוטפת את כל הדבר הזה, ובעצם אני יודע שהשדות יוצאים ככה החוצה ממנה, ואם אני אבנה את כל ה-DA'ים האלה אני אקבל את כל ההיקף. מה ההיקף של כדור? 4 פאי, 4 ריבוע, בחרתי R כלשהו, זה לא משנה איזה R, R שמקיף את הדבר הזה, בסדר? מנגד למה זה שווה, הדבר הזה? הוא שווה לכל המטען שבפנים, נכון? חלקי אפסילון 0, Q חלקי אפסילון 0. זה מה שגאוס אומר, אז מה אני מקבל? אני מקבל ש-E2 שלי, E2 שלי, הוא שווה ל-Q אפסילון 0, Q חלקי אפסילון 0, Q זה המטען בכל הקליפה, Q אפסילון 0 כפול 4 פאי 4 ריבוע. בסדר? פונקציה של R. כלומר, השדה שלי הולך וקטן. בסדר? חלקי, סליחה, לא עשיתי זה טוב. שואה, נראה לי מוזר. 1 חלקי. אני עושה פה 4 פאי, 4 ריבוע. כן, זה מחובר.
בסדר גמור. עוד משהו כאן. Q, 4 פאי, אפסילון. למה יש לי פה בריבוע? אוקיי, סבבה, אתה. הכל בסדר כאן. סבבה, את זה מצאנו. את השדה הזה מצאנו, אוקיי? ונותר לנו למצוא את E1, נכון? ש-E1 הוא קצת מאתגר. E1 הוא טיפה מאתגר. מה קורה עם E1? אני רוצה לעשות את זה בסדר כמו שפתרתי, בגלל זה אני שנייה גולש ואני רוצה לעשות את זה. אם דיברנו, אני הולך ללוח הזה, לפה, צידה. אם דיברנו על זה שפי שלי, פי אפס שווה אינטגרל מ-0 עד אין סוף, נכון? של E כובע DR, נכון? DR. אז אמרנו שיש לנו שלושה שדות בכל הסיפור הזה. אז אני יכול לפצל את האינטגרל. שדה אחד הוא מ-0 עד R, שזה E0 DR, נכון? ועוד אינטגרל נוסף שהוא מ-R עד 2R, שזה E1. מה שקורה בתוך הקליפה, DR. ועוד אינטגרל אחד, שזה מ-2R עד אינסוף, נכון? שזה E2DR. אז את זה אמרנו שזה 0, אז אין תרומה. E0 שווה 0. את E2 הרגע מצאנו, נכון? אז אפשר למצוא כבר את הדבר הזה. אז למה הדבר הזה שווה? E2. אז E2 אמרנו שזה כאילו זה פשוט לעשות אינטגרל. זה פשוט לעשות אינטגרל, נכון? מה זה היה? רשום פה, משני R עד אינסוף, על E2 שהוא Q אפסילון 0, 4 פאי, 4 ריבוע. אתם רואים את זה? DR, נכון? עכשיו, אם אני עושה את האינטגרל הזה, אז אני מקבל שלמה הוא שווה? הוא שווה לחצי Q חלקי R, 4 פאי, אפסילון 0. אינטגרל, כל אלה יוצאים החוצה. אינטגרל על 4 ריבוע, בסדר? זה מה שאנחנו מקבלים, אוקיי? פשוט מאוד. אז עכשיו מה נותר לנו? אז את זה מצאנו. את זה מצאנו. נשאר למצוא מי זה E1 ולהריץ עליו את האינטגרל. בסדר? אז אני עובר ללוח שם כדי למצוא את E1. אז מי זה E1 שלי? שוב, אני עושה עוד פעם נפח גאוס, אבל הפעם אתם רואים שאני חי בתוך הקליפה. אז אני לא יכול כמו קודם לקחת את כל קיוט. לקחתי את כל קיוט, אני צריך לקחת חלק ממנו. וזו הסיבה שהיה שימושי למצוא את רוב, כי רוב יעזור לי פה. אז איך אני עושה את זה? אז E1 שלי. אז E1 שלי. אני יודע שהוא באותו אופן כמו כאן. מי שלא הבין את זה פה, הנה זה בא עוד פעם. אז גאוס על E1, DA, בסדר, שווה Q in חלקי אפסילון 0. סבבה. E1 יכול לצאת, כי אני יודע שמסימטריה השדה חייב לצאת החוצה. בסדר? אז יש לנו E1 כפול 4 פאי 4 ריבוע, מעטפת של השטח גאוס שלי. בסדר? וזה שווה ל-Q in. מי זה Q in? נכון? זה רו כפול הנפח. רו כפול הנפח הרלוונטי. נכון? V כפול V הרלוונטי, אפסילון 0. עכשיו, מי זה ה-V הרלוונטי הזה? זה עוד פעם החסרה של שתי קליפות. בסדר? זה הקליפה הגדולה ביותר שבפנים, שזה הרדיוס של השטח גאוס, מעטפת גאוס, פחות הקליפה הקטנה ביותר שזה R. אז בואו נרשום את זה. אז זה שווה רו אפסילון 0, ונפח זה 4 פאי חלקי 3. עכשיו, אני מחסר. 4 שלישית זה מעטפת גאוס שלי. הנה היא כאן, מופיע שוב. פחות המעטפת הקטנה, שזה 4 שלישית, הנתון בשאלה. בסדר? 4 פאי ו-4 פאי נופל, אני כבר רואה את זה. ואני מקבל שזה פונקציה של ER, נכון? ER שווה Q 7 אפסילון 0, 4 פאי, אני כבר קופץ לתשובה הסופית של אפסילון 4 פאי, 4 פאי, וכאן סידרתי את זה, עשיתי בסידור כזה, עשיתי כאן R חלקי 4 שלישית,
פחות 1 חלקי 4 ריבוע. אוקיי? פשוט לסדר, אוקיי? לחלק ב-4 ריבוע, נכון? לבודד את זה, להציב את רו, נכון? יש פה את רו. אתם רואים שזה מתמטיקה לא ידידותית, אבל כן אפשרי. אוקיי? זה הרבה פעולות קלות, כאילו הרבה להציב, לחלק, לכפול, אבל זה קל. וכאן אנחנו מצאנו את E, 1. האם עד פה זה ברור? כן? מעולה. אני ממשיך. את E1 הזה, מה אני צריך לעשות? הוא לא סיים את החיים שלו. כמו שעשינו את זה, יש עכשיו לעשות את זה פה. אוקיי? כמו שעשינו את זה, כמו שעשינו את המעגל הזה, יש לעשות בדיוק את אותו דבר עבור הבחורצ'יק שכאן. אז לקחת את E1 ולשים אותו בין הגבולות R לשנייה. מה אני מקבל פה? את כל הדבר הזה, נכון? שזה לשים את תכלס. אתם רואים פה את הפונקציה, במה זה תלוי? בוא נרשום את הכל. Q, Q חלקי 7, אפסילון 0, 4 פאי, 4 פאי, תח סוגריים, R חלקי 4 שלישית, חלקי 4 שלישית, פחות 1 חלקי 4 ריבוע. 1 חלקי R בריבוע. בסדר? DR. עכשיו, כשאני עושה את האינטגרל הזה, הוא נראה מסובך, אבל הוא לא. כאן זה הופך להיות 1 חלקי R, כאן זה R בריבוע, מציב R, מציב 2 R, אוקיי? ובסוף, מה אני מקבל? אני מקבל שכל דבר שווה ל-Q, 7, אפסילון 0, 4 פאי, 1 חלקי R. 1 חלקי R. בסדר? זה החלק ההוא. עכשיו, מה נשאר לי כדי למצוא? אני מזכיר, זו שאלה גדולה, אוקיי? זו שאלה גדולה לא בקושי, אלא באורך שלה, אוקיי? היא מורכבת מהמון פעולות וקלות. אז כדי למצוא את פי 0, אנחנו צריכים לסכום את כל הדבר הזה. אמרנו שזה 0, אמרנו שזה שווה לזה, וזה שווה לזה. כל מה שנשאר עכשיו זה לחבר אותם. אז אם תשימו לב, כל הבחוץ פה, זה בדיוק אותו איבר. אתם רואים את הדבר הזה? כל זה, הנה, אם זה, כל זה וכל זה, זה אותו חבור. אתם רואים את זה? אז בעצם השאלה היא, Q, אפסילון 0, 4 פאי R, שביעית ועוד חצי. זה מה שנשאר, ואם אתם עושים פה מכנה משותף, נכון? אז זה 7, זה הרי 2 חלקי 14, זה 7 חלקי 14, נכון? ואתם מקבלים שכל הסוגריים האלה זה בסוף 9 חלקי 14, וזה באמת הפתרון, אוקיי? זו שאלה מאוד ארוכה ומאוד כיף להצליח אותה, כי אם אתה מצליח אותה, זה אומר שלאורך כל הדרך היית בסדר, ופעלת לפי החוקים ועשית הכל נכון. זו שאלה שלדעתי סוגרת אתכם על גאוס כדורי, אוקיי? גורמת לכם להבין את היתרון הזה של צפיפות מטען אחידה, איך זה מפשט את החישוב, וגם גורם לכם שיש פה נוסחה שהיא ההגדרה של הפוטנציאל כמו שצריך. אז חבר'ה, זה היה 2013, חורף, מועד א', שאלה מספר 4. תודה רבה למי ששלח לי את זה. יאללה, תנסו לפתור אותה, מקווה שהבנתם הכל ובהצלחה.